מר יוסי שלי, ברוך הבא. אני לא יודע אם היית בוועדת הכספים, אבל אם היית בוועדת הכספים, זאת ועדה מעניינת. אני שק החבטות של החברים פה. הוא היה בוועדת הכספים. שאישרנו תקנים למשרד ראש הממשלה. הפעם הראשונה שהגיע, שאישרנו עוד תקנים למשרד ראש הממשלה. לראש הממשלה. אני זוכר. מקווה שהוא בא עם שכפ"ץ. אתה חושב שאני שוכח אם הגיע או לא הגיע? גפני, בוא נעשה שלוש דקות רחמים על שק החבטות. אני רק מבקש... התכנסנו פה לרחם עליך. ברוך הבא. ברוך הנמצא, אבל אמרתי לך, אם אתה שק החבטות, הלוואי כל שק חבטות ייהנה ככה מהוועדה שלו. אני רק מבקש לומר שאני כנראה אדבר פחות בוועדה, מכיוון שראיתי אתמול, אני אמרתי, ששאלתי את אחד החברים, האם... בכל אופן, הדירוג האשראי של מדינת ישראל, כולנו פחדנו, מדינה קטנה במלחמה ארוכה לצערי הרב, שההוצאות על המלחמה הישירות והעקיפות הן מאוד גדולות, והיינו בטוחים שתהיה כאן התרסקות של דירוג האשראי של מדינת ישראל. אז אמרתי פה באחד הדיונים, דווקא ברוח כלילה כזאת, אמרתי, אבל לא הורידו את דירוג האשראי, שאחד מחברות הדירוג לא הוריד בכלל, היה תחזית שלילית, אבל בסך הכל אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא שלא הייתה נפילה והתרסקות של דירוג האשראי. בכל אופן מתייחסים לכלכלה הישראלית בחוזק. ואז הלכה עוזרת של אחד החברים בוועדה ואמרה לעיתונים, גפני אמר, מביאים הקלטה, שאני אומר שלא ירד, לא הורידו את דירוג האשראי של ישראל. אני קיימתי דיונים על הורדת דירוג האשראי, אני בעניין לגמרי, ואז גם היה פרשנויות שגפני לא מבין בהורדת דירוג האשראי. אז אני החלטתי לעצמי ככה, אחרי שראיתי... איזה דיונים היו על הורדת הדירוג? היה, לא משנה, אני לא מתווכח בכלל. את זוכר הדיונים על הורדת... הכל בסדר, אני לא ידעתי על הורדת דירוג האשראי, אני באמת מנותק מהעניין הזה. זה בסדר. יש קווים אדומים שעד היום חשבתי שלא עוברים אותם, אבל כנראה שאני טעיתי ואני אזהר באמת בלשוני, ואני גם לא אגיד סוגי בדיחות כאלה שיכולים על ידי מי מחברי הוועדה להוציא, ואמרתי כך או אמרתי אחרת. אני שמח ומודה לקדוש ברוך הוא שבמצב הנורא שאנחנו מצויים בו, בכל אופן, שתי חברות הורידו את דירוג האשראי, אחת לא הורידה, אבל אין התרסקות. אנחנו מקווים שהמצב הזה יהיה... בסדר, אין, זאת עמדתי, אמרתי אותה פה כמה פעמים.